להכניס המון המון נציגים בבחירות המוניציפליות כדי שבאמת נביא עוצמה יהודית. יש חשיבות מאוד מאוד גדולה בשלטון המקומי. אתה חייב להצביע מכניסים עוצמה יהודית למועצה. יש סימנים לאופטימיות. עוצמה יהודית תכניס שני נציגים, כלומר קיבלה רק 6% פחות מחצי מהממוצע הארצי בעיר באר שבע, למרות המאמצים הרבים של בן גביר להגיע לפה ולדבר ולהסית ולהמשיך ולהסית. שומע בן גביר? הקונספציה שלך קרסה. אם חשבת שאחרי שיצביעו לך 11.4% מתושבי נתניה בבחירות האחרונות, תצליח להכניס למועצה 3 ו-4 מנדטים, לא עזר לך שלט חוצות ב-70,000 שקל ל-10 ימים. הציפייה ממך לתפקד כשר לביטחון פנים. וביטחון מביא התחלה. יאללה, הלכנו, צריך.